שלום לכולכם, היום תלמדו איך ליצור ברקוד מאת חברת קומפיוטר גוד, הדרכות וידאו מקצועיות. דבר ראשון שנעשה זה ניכנס לכתובת הזאתי, ואחרי שזה ייכנס זה האתר של הברקוד. אתם רואים כבר את הברקוד, ושימו לב שפה יש הזנות טקסט. פה זה פרי טקסט, זה טקסט חופשי, זה שאני כותב פה משהו ושאני מעביר את הטקסט הזה לחברים, אז הם יעברו אוטומטית, איך שהם יסרקו את זה מהסמארטפון, הם יעברו לטקסט הזה. עכשיו URL זה כתובת, כמו קישור שפה יש סתם מדבק, וזה ה-URL, הברקוד של האתר הזה, שאם אני אסרוק אותו אז אני אגיע ישירות לאתר הזה. זה לא חייב להיות אתר כזה, זה יכול להיות כל אתר, אפילו פייסבוק, בנצא פייסבוק, פייסבוק, זה ה-URL של, זה אם סרקו את זה יעבור לפייסבוק. ועכשיו פה אני לא יודע מה זה, אז נעבור, וגם לא נראה שתצטרכו את זה כל כך, אבל סבבה. פון נאמבר, מספר טלפון, תחשבו את המספר טלפון שלכם, וזה כמו פרי טקסט, אתם יכולים לעשות, ו-SMS, קודם כל לעשות את המספר שלכם, ואחר כך את ההודעת טקסט. אתם יכולים להתכתב עם חברים סתם בצורה כיפית, וזהו. אז עכשיו נלמד איך לשמור את הברקוד. אז אנחנו יכולים גם לסרוק את זה, אבל איך להוריד אותו למחשב ואיך לעשות איתו דברים כאילו שאפשר לשלוח וכל זה. בואו נתחיל. אז דבר ראשון, אחרי שאתם שמים את הברקוד שלכם, נלחץ פה על סייב, פה נעשה קו אלכסון, בעברית צריך להיות בעברית, ונלחץ פה, שימו לב שזה על PNG, ונלחץ עוד פעם על סייב, וברגע זה, הנה זה נלחץ, ועכשיו זה ייקח אותנו, לצייר, ובתוך הצייר יש את התמונה הזאת כבר מוכנה. אפשר קשקש על זה, אבל כמובן שלא. לי זה נשמר בהורדות, אני אכנס ואני אעזור אתכם. טוב, אז הנה זה נשמר לי פה, ואני יכול לשלוח את זה לחברים בפייסבוק, באימייל, בכל מקום. וזהו, כאן מסתיים החלק הראשון, המדריך הראשון של חברת קומפיוטר גוד, הדרכות וידאו מקצועיות. נתראה במדריך הבא.